ישנם תצוגות שונות של המצגת. כאן בתפריט תצוגה אני מקבל תצוגת מצגת סדרה של נושאים. בואו ונראה. א', את הנושא הרגילה, זה בדיוק האייקון שיש פה למטה. האייקון הזה מראה לנו תמיד תצוגה רגילה של המצגת. מה זה תצוגה רגילה? יש פה את החלק המרכזי, כאן את החלק הימיני. אם אני סוגר את החלק הימיני והוא הלך לכם לאיבוד, המקום היחידי שאפשר לפתוח אותו, או כאן ללחוץ על רגילה פעם נוספת וזה נפתח, או אם אני סגרתי, פשוט לעמוד כאן, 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 ולתפוס אותו ולהגדיל אותו לגודל הרצוי. אז זה אפשרות אחת. אם החלק הזה נמצא בצד שמאל, אז אתם כאן בהצג הסתר יכולים לראות את כיוון התצוגה. מימין לשמאל או משמאל לימין. בדרך כלל ברזולוציה נורמלית, האופציה הזאת נמצאת בסרגל הרגיל, לא צריך, היא לא נסגרת כמו שכאן. אוקיי, אז אנחנו רוצים אותה מימין לשמאל. אז זה התצוגה הזאת. גם כאן אנחנו מכירים שיש תצוגה בחלק השמאלי, במידה ויש איזה פעולות כמו הצגה הנפשה מותאמת אישית ועוד ועוד. סדרן שיקופיות, מקביל לכפתור, כאן ארבעת הריבועים. סדרן השקיפיות כבר הכרנו, מציג את כל דפי המצגת בצורה של דפים קטנים. אני יכול כאן לשנות סדר של דף. אני יכול להגדיל את התצוגה פה למטה עם הפלוס והמינוס, או פשוט עם קונטרול והגלגלת לגלגל וככה לשנות את הגודל של כל דף ודף. אני יכול לעמוד על דף מסוים כמו שני החתולים החמודים האלה ולשכפל אותו. קונטרול D, קונטרול דופליקייט. והנה כאן שכפלתי והזזתי לנקודה אחרת, וגם כאן נראה לי שהדף הזה יכול להתאים, אולי פעם כאן עם כותרת אחת וכאן עם כותרת אחרת. אם אני אקיש לחצן ימיני בעכבר על אחת השקופיות, תוכלו לראות כאן פעולות ברמה של שקופית שלמה. לגזור אותה ולהעביר אותה למקום אחר, או לפתוח שקופית חדשה, או למחוק שקופית, הנה נמחיקה. יש פה נושא של פרסום, עיצוב הרקע של השקופית, אם אתה רוצה מילוי וכן הלאה. ונושא אחרון כאן, יש לנו גם את האפשרות של הסתר שקופית. אם אני בוחר, המצגת מראה כאן את ה-10 שהיא מוסתרת, היא לא תוצג בעת הרצאת המצגת, אבל תמיד ניתן לשחרר את ההסתרה ואז לראות אותה גם בדפים במצגות אחרות. יש לנו אפשרות לעבור למצב של עמוד הערות. מה הכוונה? יש לנו כאן מקום למטה לכתוב הערות באופן חופשי לכל דף ודף. Enter וכן הלאה. את הערות ניתן לכתוב בחלק הזה לתחתון, וזה מופיע לא על הדף עצמו. למה זה טוב? א', אני יכול לעבור בין הדפים ולראות כל דף את כל ההערות שלו. כל מה שיש, אם אני רוצה לקרוא את הנושאים עצמם. כשאני בא להדפיס כאן בהדפסה, יש לי פה למטה, מה אתה רוצה להדפיס? את השקופיות, אבל אם תרצו גם עוד דפי מידע או עמודי הערות. מה זה עמודי הערות? בדיוק מה שעשינו מקודם. תראו את הריבוע למעלה ולמטה את ההסבר. כן? הדפס הערות וסימני דיו. אוקיי, בואו נחזיר רק אנחנו לנושא של, אם אני אעשה כאן עמודי הערות בצוגה מקדימה, תוכלו לראות כאן. רואים בצורה כזאת, בכל דף יופיע מתחתיו את כל ההסבר שאתם נתתם לאותו דף. הצגת שקופיות, זה הצגה רגילה, זה כמו F5, אנחנו מכירים והיא מריצה את המצגת מהנקודה הראשונה ואילך. תבנית בסיס לשקופיות, זה אותו מקום מאחורה שמגדיר הגדרות לגבי המצגת. אז אם אני רוצה כאן למדלה, בפינה למעלה שיופיע הלוגו של החברה שלי, אני אכנס לתבנית בסיס לשקופיות. ותבנית הבסיס מוגדרת מדף אחד גדול, שזה דף עם כל ההגדרות של כל הדפים, וסדרה של כל המתארים השונים. אם אחת ההגדרות מתאימה רק למתאר מסוים, אז אתם יכולים לעמוד עליה ולעשות לה שינוי. אם מתאימה לכולם, תעמדו על הראשון, תעשו לי שינוי. אז אמרנו איזה לוגו, אז בואו נעשה פה איזו הוספה של משהו שכאילו לוגו, משולש. אוקיי? במשולש הזה יהיה בצבע אדום. אז נחזור כאן לבית, וכאן את הצבע המילוי נגדיר כאדום. נהדר. בואו נצא מהמצב הזה, אז אנחנו בתצוגה, נכון? אז בואו נלך לסדרן שקופיות. אתם רואים את המשולש האדום בכל הדפים. אלה שהתמונה לא מסתירה, אבל גם בהם יש את המשולש האדום מלמטה. גם את דפי המידע יש תבנית בסיס. וגם לדפי הערות, מה זה דפי מידע? וקודם הראיתי לכם שאני בא להדפיס. אז יש פה נושא של דפי מידע. אני יכול להגדיר כמה דפי מידע אתם רוצים. 1, 2, אז אם אני אומר לו 9, אני מקבל 9 דפים. ועכשיו, כשאני אצא ההדפסה, יופיע כל המצגת ב9 דפים שונים של ההדפסה.
גם לדפי המידע יש תבנית בסיס מתאימה. אם אני לוחץ תבנית בסיס לדפי מידע, אני מקבל, ואני יכול פה להוסיף, א', להגדיר את הכותרות, מהי בכל כותרת, תלונה תחתונה, תאריכים וכן הלאה. אני יכול כאן להוסיף כיתוב וצבעים וציורים. רואים פה, למעשה, יש תפריט שלם לדפי המידע. נושא של כיוון השקופיות, אתם רוצים אותו לאורך או לרוחב כאן, איך אתם רוצים להראות את זה, וכן הלאה. סיימתם כל ההגדרות, ואז בהדפסה של דפי המידע, תקבלו כבר את הדפי מידע בצורה שכזאת. אוקיי, גם נושא של הערות, תמיד בסיס להערות, אנחנו יכולים לחלק. לחלק את הדף מול ההערה, אז אם אני רוצה את ההערה יותר קטנה ואת הדף יותר גדול, אז אני יכול לסדר את זה בדיוק בצורה שנראית לי מתאימה, ואז שאני מציא את ההדפסה המתאימה בדפי המידע, אם אנחנו נסגור, ואם נלך כאן לנושא של הדפס, ונראה כאן את נושא של עמודי הערות, אז נקבל את עמודי הערות בדיוק כמו שהגדרנו אותם שם בעמודי הערות.